שלום, אנחנו נמצאים עכשיו בים המלח, תאריך הוא 22 לדצמבר והעולם לא התפוצץ ולא יגיעו חזרים. כשהתעוררתי הבוקר והסתכלתי על השמש עולה מעל ים המלח, הרגשתי שזה מאוד חשוב להעביר את המסר. אתמול היה יום מאוד מיוחד, יום מאוד גדול, בעיקר בזכות כל האנשים שהאמינו בזה ועשו מעגלים של מדיטציה והתכווננות. יש איזה שהם אנשים שרואים את הסרטון הזה שהתאכזבו מזה שלא קרה שום דבר, זה אומר שהיה לכם ציפייה, זה אומר שיש בכם אמונה שיכול להיות טוב. את האמונה הזאת חשוב לטפח, להשקות אותה ולגדל אותה. כשאנחנו חיים את החיים שלנו כאן, יש לנו את היכולת להשפיע עליהם. בכל אחד מאיתנו נמצאת ההשראה האלוהית שאנחנו יכולים ליצור איתה כל דבר שחשוב לנו. להעביר את המסר הזה עכשיו.